ניס קדש מרבו יום יחמל חוסי וחיי חון ויום יחון וחיי דחול בית ישראל. אתה מחפש עובד? מחפש עבודה. אתה בא? אפשר להמשיך כך. יש לי משפחה, יש לי אישה, יש לי ילדים. יש רק אותך. מה כל כך קשה לך? פשוט להגיד לו שילך. הייתי מת. עכשיו אני חי. מה אתה מתפלא לאון? איך המקום בעולם הבא חוטא? תתנה תורת הקושים! תסתלט! תסתלט, תתבשו! לא היה בא לנו הניסיון הזה אם לא היינו יכולים לעמוד בו הרי.